חבר'ה, ממשיכים. הופה, הופה, הופה מיכה, יאללק, יאללק. תראה, זה גם גבול. בטח עוברים. אני משגע אותם כל הזמן. אלק. בוא נראה, ההוא נראה לי יותר יפה, ההוא גבוה. Thank you.
כזה יפה. היית פה איתי, לא? פה לא היינו. אז אולי אני הייתי כשאתה לא היית. בדיוק, פה לא היינו. איזה יופי. מה זה המקום הזה, מיכה? רמת גן. רמת גן זה טוב. זה רמת גן. בוא נראה. קצת פירה, יפה, וואלה יפה. יפה, יפה. יאללה, ממשיכים הלאה, חבר'ה. דופקים פה מצפה, שם מצפה. פה עוצרים, שם עוצרים. למה זה לא עובד מעניין? יש רוח. ים של מוקשים, לשים לב. ים של מוקשים. שים לב חברים למוקשים. שני צדדים מוקשים, מוקשים, מוקשים. שים לב לזה. בטנק הזה כן? לא, לא, לא בטנק הזה, אני הייתי איפה היה השתיים. פה לא הייתי. איזה מקום? היית פה? לא. דימה, נשלם פה איפה אלי כהן, זה שלו. אה, זה? וואו. וואו. וואו, אה? רבי מיכה, אפשר להיכנס לתוך הבניין? טוב, היינו במקום של, במפקדה הסורית, איפה שאלי כהן היה. עכשיו ממשיכים הלאה. כמו שכן, כמעט ולא היה בוס דרך אגב. I've got
an itch I can't scratch. I'm missing a piece that completes a whole part of me. An open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go far, I won't let it win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I want a way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. טוב, נסענו טוב. וואו, התעייפתי קצת. כן, התעייפתי.